מה קורה אלופים? בסרטון שלהם אני הולך לעשות משחק אחד עם פרנק כדי לפתוח אותו. ניצחון בקרוב מזכיר בואו נראות יכולים לראות שבואו יותר ככה יוצא כל הזמן אנחנו מתחילים טק דבר אז בסרטון של היום אני רוצה לתת בראש את כל מה שאני יכול, פשוט לשבור את הרשת, ומחר יש סרטון מה זה מטורף כי הרבה זמן לא העליתי לערוץ היוטיוב שלי עם 3 מנויים. אוקיי, אני הולך, אני לא אוהב לריב, הכל זה לא טוב, אני לא אוהב. חייב קבוצה חוזר, חתם על הסתלק כאן. לא היה רעיון טוב כל כך. מעצבן, נכון דוחה? איך עשיתי איתה? בא לי קורא. טוב, נו. טוב, קיימה. הגיע הזמן גאולה, שתביא את המשיח כבר. מי מאמין בתחיית מתים? שיחזרו החטופים, חלב את האלה שמפגינים. אתה ראש, אתה אשם, אין מושג מה אני עובר, אתה ראש, אין לך מושג מה אני עובר, אתה ראש, אתה אשם, אין לך מושג מה אני עובר, אתה ראש, אתה אשם, אין לך מושג מה אני עובר, אין לך מושג מה אני עובר. אתה ראש, אתה אשם, אין לך מושג מה אני עובר. אכלת צונאמי וזה לא צונאמי, אתה אכלת בזה בנו. יא בבון! וואו, אהבתי. אוקיי. לקחתי ללחוץ עם 5 אצבעות. אם זה עובד, כל זה פה לייק, סאב, ואני לא יודע מה אני עושה כאן. ללחוץ עם 5 אצבעות. אם יוצא פה אגדי, ואתם לא נרשמים לערוץ, אני מוחק את הסרטונים. שם. כן, 3, 2, 1, לא, אבל 3, 2, 1, נדיר, איך נדיר? טוב, בוא נפתח. שנעשה ונצליח. משהו גרוע של הגרועים, אחי. מעצבן דוחה. טוב, אני מכבה. ביי. מה זה?